Shalom from Jerusalem. I greet you today to all the Mishpoka, all the Ger, Agarim, and all the Goyim and the Goy that are scattered throughout the nations of the world. I am Eliyahu here in Jerusalem, and I'm gathered here today to share with you some exciting things that are taking place in this time and season. As you see behind me, this is the Northern Wall, which I'm going to scan the camera in different locations where I'm at. And to the right of me is a time like a equinox calendar for the spring, and it's a calendar. I'm going to show you and give you a visual of this calendar on the northern side wall. But I greet you in the name of Yahuwah, Yahushua, Moshiach, and we just love you and praise Yahuwah that you're here joining us today at Eliyahu's channel. As you see over here behind me, it's starting to sunset. I'm catching a good time where the lights are starting to glimmer. I got good lights in front of me, so it's great what's going on right now in front of me. Now, what I'm going to do is I'm going to grab the camera and the tripod, and I'm going to walk around and show you this particular archaeological location where they used to do, where they do the sundial, and the way the sundial used to look for an equinox. Okay, so I'm going to sign off, but I'm not going to sign off. I'm going to show you this and walk around. So here, what you're seeing right here is the sundial. Okay, and I'm gonna have to be very careful because of all my mics and cords and stuff I have and mobile, and I'm walking with my camera. But I wanted to show you the sundial, and this is based for the equinox sundial. Okay, and you got numbers. You got a 2 or 3 are measuring for the spring and the different equinox, but each number tells you the season. It goes all the way up to 10, and there's a 12 there, an 11 on top. Okay, so now I'm going to walk around with my cameras and stuff, equipment, and I want to show you this. And as we see here on the floor, this is where the lineups would be. The sun would go through those holes, that hole that's underneath. It's all written in Hebrew. And you get a kind of a picture, a full picture of it, of how it looks. Of course, the center part is where the sun would go on, and it would hit number 2 and 3 for the equinoxes. And this would give the full, but I want to show you something else here as I walk around. I'll edit this video a little bit more. As you see here, where it says there's 4, 5, and then you get up to right above 4, it explains about 2 and 3 coming through the main hole of the sundial, which is the spring equinox and the autumn equinox between September 22nd and 23rd and March 20th and 21st. And then it goes into the summer solstice. So this is a fun place to go, come and see. There's a lot of people here at night as well as during the day, and to witness the information that I'm sharing with you, or this area, and then it would go into this particular hole, which would take you into number, depending on the sign of the dial, into the to this
the different solstices or the equinoxes, okay? And of course the dots, every dot has a meaning of the time and season. So I just wanted to share that with you. It's very beautiful out tonight, and thought I would come out and just reveal that. בקיץ 2013 נחנך בירושלים גן על שמו של טדי קולק, ראש העיר רב הפעלים של ירושלים. את הקמת הגן, שנמשך הרבה מאוד שנים, נמנה הקרן לירושלים שייסד טדי קולק עוד בשנת 1966 לגיוס כספים למימון פעילויות רבות ברחבי העיר. אנחנו הגענו לגן כבר במהלך חודשי החורף, כאשר הגן עדיין היה אתר בנייה, במטרה לעקוב אחר פעילות ההקמה של שעון שמש ייחודי שהוזמן על ידי קרן ירושלים מהאמן מתי גרינברג. אחד הדברים שהקפדנו במהלך הפארק, בפיתוח של הפארק, מעבר לאטרקציה המרכזית שהיא המזרקה, הוא להוסיף נופך של אומנות לפארק בצורה של פסלים, בצורה של אלמנטים. אחד מהם הוא שעון השמש, למעלה יהיה פסל נוסף של ירושלים במרכז העולם על ידי אומן בריטי, פה יש לנו את האומן ישראלי, מתי, כך שהפארק עשיר באטרקציות ועשיר באלמנטים אומנותיים שמסמנים את ירושלים, את הפלורליזם של ירושלים ואת החזון בעצם של טדי לעיר גדולה, פתוחה, פלורליסטית שמשרתת את כל תושביה. אתה יודע, המשפט הזה, אם אשכחך ירושלים, הוא כל כך טבוע ב-DNA שלנו, שאני גרתי הרבה מאוד שנים בלונדון, והשימוש בנושא של ירושלים תמיד חזר אליי לתוך העבודה. אני, כמו שיהודה עמיחי פעם הגדיר אותי, אתה חי בלונדון בגעגועים לירושלים. היה לי גם פעם סטודיו בלונדון, בגרינג', שהמרידיאן ליין שחוצה את המערב ואת המזרח עבר דרך הקו של הסטודיו שלי. ותמיד דמיינתי שבתוך הסטודיו שלי הקו הדמיוני הזה עובר, והייתי שם רגל במערב והייתי שם רגל במזרח. האמן מתי גרינברג הוא בוגר בצלל שבילה תקופה ממושכת של כ-40 שנה באנגליה ויצר דברי אמנות רבים ומגוונים. הוא חזר לישראל לפני כשנתיים לבת ים, בגדל והתחנך, ובה גם הקים את הסטודיו שלו. עכשיו, ישנו עוד דבר מאוד מוזר באנגליה, שיש להם כנראה את אחד האוספים הגדולים ביותר של שעוני שמש. אבל הדבר המשעשע הוא שאין שם מספיק שמש. זאת אומרת, מתוך השנה יש לפחות חודשיים שהשמש זורחת. סקרן אותנו להבין כיצד הגיע לנושא של שעוני שמש, ושמענו ממנו סיפור מדהים. בזמנו ביקרתי בניו יורק ופגשתי ביזנסמן יפני, שבזמן ארוחת הערב שוחחנו ודיברנו קצת, אז הוא שאל אותי מה אני עושה, סיפרתי לו שאני אמן, הוא ביקש לבוא לראות, קבעתי איתו פגישה למחרת אצל ה... דילרית שלי בניו יורק, ושהוא נכנס והוא ראה את העבודות שלי, הוא אומר, אני חיפשתי אותך כבר 30 שנה. אז אמרתי, בצעת, נו, מה קורה? אז הוא אומר, אני רוצה שתבוא מחר בבוקר לוושינגטון, ואני רוצה להראות לך משהו, פרויקט שאני עשיתי. אמרתי, בסדר, אז לא יכלתי למחרת, אבל ביום חמישי התארגנו להגיע לוושינגטון. הוא בנה בניין בעזרתו של אדריכל מאוד מפורסם, רוברט ונטיורי, שבנה בניין מבוסס על הדגל האמריקאי, Star and Stripes. היפני הזה סיפר לי שהוא רוצה לבנות על הגג גן יפני, והחלום שלו אומר לי, אני רוצה שתתקע לי דגל יפני ענק, כמו איבו ג'ימה, אני אראה לאמריקאים בחזרה את האיבו ג'ימה.
אז אמרתי לו, מיסטר פוריאמה, יש לי רעיון אחר, אולי נדבר על זה. אז הוא אומר לי, מה הרעיון שלך? אמרתי לו, תראה, הדגל היפני הוא שמש, הכדור האדום, העיגול האדום. אז אמרתי לו, אולי נעשה שעון שמש, וזה יהיה מה שנקרא friendly environment, אתה יודע, להראות, אומר לי, וואו, wonderful idea, הוא אומר, נעשה שניים, אחד באוסקה ואחד פה בוושינגטון. וככה התחיל הסיפור של שעוני השמש. חזרתי ללונדון, בניתי מודל יפהפה, כמה חודשים אחרי זה חזרתי לניו יורק, הוא לא הגיע, חיכיתי שבוע וחזרתי, השארתי את המודל עם הדילר, ואז היא צלצלה לי אחרי שבוע ימים והיא סיפרה לי, תשמע, יש לי חדשות לא טובות. אמרתי לה, אין שום אפשרות שלא אהב את המודל. היא אומרת, זה לא הבעיה, רצחו אותו בניו יורק, והפרויקט של שעון השמש נגמר. בזהירות על הברזל שלו. לפני שלוש שנים פנו אליי דרך קרן ירושלים בבקשה לבצע את שעון השמש בירושלים. הדבר הראשון שהראיתי להם את שעוני השמש מברונזה, אמרו לי יפה מאוד, אבל ברונזה לא תחזיק מעמד בירושלים בגלל הוונדליזם. וזה חומר יקר, עקרונית, ואנחנו פוחדים שמהר מאוד יבואו לשם עם מסור ויחטפו את החלקים. הפנו אותי, גם האדריכל שעבדתי איתו בהתחלה, אורי שטרית, הפנה אותי ואמר, חשוב מאוד שתשתמש באבן. אז החשיבה הראשונה הייתה להשתמש באבן חברונית ירושלמית, האבן המקומית. כשאני באתי למורדוך עם הסקיצות של לעשות את שעון השמש, אמרתי לו, מורדוך, איך עושים דבר כזה? הוא אומר לי, אל תדאג, אנחנו נייצר לך את זה. אנחנו כבר הרבה שנים מתעסקים עם לספק חומרים או בלוקים או חומרים מוגמרים לפסלים. אנחנו נהנים מזה כי זה נותן לנו עוד תבלינים לעבודה שלנו. וכשראיתי את הפסל הזה, אהבתי מאוד את הרעיון ו... רק שינינו לו את זה מאבן ישראלית לגרנית, כי הגדלים... מבחינה של חוזק. מבחינה של חוזק וגדלים, זה היה רצוי שזה יהיה גרנית, אבל שלחנו אותו לסין גם לראות את החומרים ואת היצור. עכשיו, מה שהפתיע אותי בסין, עצם היכולת שלהם לייצר דברים מאוד מורכבים. הציוד שאני ראיתי בסין הדהים אותי, המקדחות הענקיות. החיתוכים המורכבים. העיבוד הראשוני בוצע בסין. כאן במפעל אנחנו עושים את הפינישינג של כל הדבר הזה. זה יהיה פה, מסביב. עוד לא שמנו, לא שמנו. זה מוכן. היא מוכן, כן, כן. זה גרנית? גרנית, כן. מה שנקרא מונגוליה שחור, אתה יודע. מונגוליה שחור. שני דברים רציתי להראות בשעון השמש בירושלים, שהיה כאילו... החידוש הקטן שעשינו. קודם כל, הזווית של האבן היא שונה מהזווית בניו יורק של מוזיאון המדע. ודבר שני, החידוש כביכול בשעון השמש הזה, זה שהמחוג הוא מקביל למשטח. בשעוני שמש רגילים, מה שקורה זה שהלוח השעות ניצב במקביל לקרקע. ויש את המצביע שמכונה נומון שניצב בזווית קו הרוחב של מקום שעון השמש. במקרה שלנו, וזה היה הרעיון של מתי, הוא רצה שהלוח עצמו הוא זה שיוצב בזווית קו הרוחב, ושהנומון, המצביע שמטיל את הצל שלו על לוח השעות, שהנומון יהיה במקביל לפלטה. שזה היה חידוש קטן, זה לא גדול, אבל זה כבר עורר המון סקרנות, כי זה פעם ראשונה שישנו מצב כזה שהצל שמראה את הזמן נע במקביל על פני המשטח. עכשיו, מה שעוד ניסיתי לעשות פה בשעון השמש הזה, הוא מונח פה
על שלוש נקודות. האבן, שאבן השעות מונחת על שלוש נקודות. אחד, שתיים, שלוש. אלה התמיכות שלה. עכשיו, כל המשקל הזה, ששני טון, 400 קילוגרם, נשען על שלוש נקודות. היא תראה צפה מעל משטח שעון השמש. בעוד איזה שבוע ימים, תבוא לפה קרן ירושלים, האדריכל הקרן, מנכ"ל הקרן, לבדוק שהכל בסדר, שהכל מתאים, ואז נעביר את זה לשטח. ואז מתחילה הבעיה האמיתית, ההרכבה המדויקת בשטח. ואני רוצה להציג לך את הצוות. זה עדי, שעבד איתי גם בסין, שהוא נחשב לאחד המומחים הכי גדולים בארץ לאבן. מה המיוחד בפרויקט? זה בא פה. כן. אבל לא עם הידיים, חבר'ה, יש מנור. אל תרגו את עצמכם. מתי יש לו אובססיה עם זמן, וכפועל יוצא של האובססיה הזאת אני חושב שהוא מגלה סימפתיה עמוקה לזה שעונים, בעיקר שעוני שמש, סנדייל באנגלית. מבחינתנו השעה מוצבעת על ידי הרווח שנמצא בתוך המצביע. כלומר, האמצע של הזמן זה הקו הזה שנמצא בתוך המצביע עצמו. כרגע המצביע, למשל, מוצב על הקו הזה, הקו שנמצא כאן, וזאת צריך להבין. הקווים הם חצאי שעות, הנקודות הם שעות שלמות. הרווחים, מאחר והזווית שהצל מוטל משתנה לפי הגובה של השמש על כיפת השמיים, ככל שהשמש יותר גבוהה, התנועה היחסית שלה היא נראית יותר איטית, וזה מחייב שהפסים יהיו צרים יותר. ככל שהתנועה שלה נוטה, או כשהיא זורחת, או כשהיא נוטה להריב, כך אז המרווחים גדלים, משום שהתנועה שלה הנראית היא הרבה יותר מהירה, ולכן הפסים האלה, המרחק בין הפסים יותר גדול. אלמנט נוסף שיש בשעון השמש הזה, והוא שוב הופך אותו לשעון שמש ייחודי בצורה בלתי רגילה לעומת שעוני שמש סטנדרטיים, זה למעשה המגרעת הזאת שנמצאת במקום הזה. המגרעת הזאת תפקידה לרכז את קרני השמש שנופלות על הרצפה מאחורה, ושם יש אלמנט ייחודי מאוד שנקרא אנלמה. האור, או הכתם האור שהשמש בעצם מעבירה דרך פלטת השעות, נופל במקומות שונים לאורך הפס הזה. בשיא הקיץ, כשהשמש נמצאת בנקודה הגבוהה ביותר על כיפת השמיים, זה יוצא בסביבות ה-21 ביוני, בזמן הזה, הכתם האור ייפול על גולת הברונזה שנמצאת ליד הספרה אחת. בהמשך השנה, פעמיים, יש מה שאנחנו קוראים לו היום הקצר, יום השוויון, שבו אורך היום ואורך הלילה זהים. אנחנו נמצאים בחודש אוגוסט בפארק שסוף סוף הוא עובד, המזרקה עובדת, הילדים צורכים, והגענו לשלב ששעון השמש מוכן. לבוא היום ולראות שהשעון עומד והוא קיים, והוא מראה גם זמן, והוא גם מראה זמן נכון, מה שאנחנו קוראים סולר טיים,
והוא קיים, והוא מראה גם זמן, והוא גם מראה זמן נכון, מה שאנחנו קוראים סולר טיים. אז זה רגע עבורי, רגע מאוד מאוד מרגש, לעמוד פה בירושלים ולראות את זה עומד.